שלום, תראו מה הגיע לארץ, קיפי, נגיסי חמד בוטנים. אז תראו איזה יופי, אני חושבת שכולם מכירים את הסקיפי חמד בוטנים. אז עכשיו עשו נגיסים קטנים כאלה ועגולים, איזה חמודים הם. אז אני בעצם קניתי כאן קופסה שלמה, זה עלה 20 שקל. תראו איזה יופי. והכל מהחמת בוטנים של סקיפי, ויש לנו כאן חמת בוטנים ובפנים יש בוטן. אז בואו נפתח, אתם רואים, אפשר לפתוח את זה כמארז, מה נפתח את זה מלמעלה. ויש לנו כאן 10 חבילות, שזה הרבה יחסית, בשביל 20 שקלים זה ממש ממש שווה. נפתח. אוקיי. אז הנה הסקיפי שלנו. אז חמוד זה. זה יוצא שכל חבילה כזאת זה 2 שקלים, מאוד מאוד זול. ובפנים, תראו, יש עיגולים כמעט עד למעלה. ממש ממש שווה. וכתוב כאן מיוצר מחמת בוטנים אמיתית של סקיפי. כמה סקיפי אמרתי בסרטון הזה. רגע, מי שרוצה לקרוא פה, לא הראיתי לכם. אוקיי. אז נפתח, יש לנו כאן. אוקיי. אז הנה הסקיפי שלנו. נראה כמו בוטנים אמריקאים. אוי. בצורת כדור מושלם כמעט. אוקיי. טוב, אז הנה הכדורים שלנו. וניתם? טעמתי, יש ממש טעם של חמת בוטנים. מאוד מאוד טעים. ובפנים אתם רואים יש בוטן רך כזה, הוא לא קרנצ'י, בוטן רך. מאוד מאוד טעים, כמו בוטן גרגירי כזה. והחמת בוטנים מסביב, תראו כמה חמת בוטנים. ותראו עוד כמה כדורים יש פה. מלא, פשוט מלא, ממש ממש שווה. בטח אפשר אפילו לחמם את זה ולמרוח את זה כמו חמת בוטנים. כזאת. לדעתי זה יהיה גם מאוד מאוד טעים. אז זה הכל, מקווה שנהניתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!